היי חברים, בואו נכיר את הכלי החדש מבית גוגל של בינה מלאכותית שיודע לערוך תמונות בצורה מגניבה. לכלי הזה קוראים ננו בננה, ובואו נראה איזה יכולות יש לו. קודם כל, זה אחד הכלים המגניבים שיודעים לשמר את תווי הפנים שלנו. רוב כלי AI הם פשוט משנים את הפנים שלנו, ואי אפשר להגיע לתוצאה מושלמת כפי שאנחנו רוצים שזה יהיה, אנחנו עצמנו, בצורה אחרת. אנחנו ניתן דוגמאות להיום. אז קודם כל, בואו נביא איזושהי תמונה שלי. יש לי פה תמונה עם המחשב, ואני רוצה לראות איך אני אשנה אותה בלי שבאמת, שאני יכולה לשמר כמה שיותר על תווי הפנים שלי, ושזאת לא תהיה בחורה אחרת. אז אנחנו יכולים, קודם כל, יכולתי להביא את התמונה בפלוס, יכולתי לגרור אותה כמו שגררתי עד עכשיו, וזה באמת נורא מגניב. פה בפלוס אתם בוחרים מעלת קבצים, ובעצם מעלים את התמונות שאתם רוצים מתוך סיירת קבצים שלכם, מתוך התיקיות במחשב. אבל כפי שראיתם, גם גרירה זה נהדר, גוררים לחלונית והוא פשוט שומר. בואו ניתן לה איזשהו פרומפט פשוט שישנה משהו. אז קודם כל, במקום המחשב, מה היא תחזיק? שתחזיק חתול. נהדר. ובואו נראה איך הוא מסוגל לשמור על תווי הפנים שלי, לשמור עליי כאני, ולשנות דברים, כי גם בזמן שאנחנו מחכים, אנחנו ניקח את אותה תוצאה ונלך ל-ChatGPT. מצוין, אנחנו ב-ChatGPT, אותו דבר אני אביא בגרירה את התמונה שלי, ופשוט אתן את אותו פרומפט, לגמרי אותו פרומפט, במקום המחשב שתחזיק חתול. מצוין, בזמן ש-ChatGPT חושב, דרך אגב, ננו בננו חושב הרבה יותר מהר מ-ChatGPT, ל-ChatGPT לוקח הרבה זמן לייצר תמונה, הרבה זמן יחסית לימינו כמובן, אז בואו נעבור ונראה את התוצאה. אז קודם כל כבר רואים תוצאה, אוי זה מתוק ושמנמן, בואו נוריד את התמונה, זאת התמונה שלי מול התמונה שהוא יצר, ופשוט נשווה. ממש מעניין אותי לראות את שתי התוצאות. תראו, הוא כמעט ולא שינה לי כלום בהבעת פנים. זה באמת מדהים. ואין זכר למחשב. היד שלי שינתה מיקום, כי פה פתאום אני מחזיקה חתול בצורה טבעית לחלוטין. ואני חושבת שאם הייתי מפרסם את התמונה הזאת, אף אחד לא יודע שזאת לא תמונה אמיתית. באמת מגניב. בואו נראה מה ChatGPT הצליח לעשות. וגם ב-ChatGPT אני מחזיקה חתול, אבל הפנים שלי קצת השתנו. בואו נוריד את זה ונראה אחד ליד השני. אז יש לנו בתמונה השנייה. אוקיי. פה כבר מתחיל משהו להשתנות בפנים. די דומה, הוא מתחיל גם להשתפר. אבל בהחלט האופציה הראשונה פשוט זהה לחלוטין, בלי לנסות לשנות לי את הפנים. הוסיף לי פה עוד כמה קילו. מינוס לך, ChatGPT מינוס. אוקיי, בואו נראה איך קנווה מסוגלת להתמודד עם זה. את התמונה שלי ונותנת לו את אותו פרומפט. כפי שאתם יודעים, גם לקנווה יש יכולת ליצור תמונות בצורה מדהימה, ופשוט בואו נבחר ונראה איך יוצא. משתמשים בתמונה, כותבים לו את הפרומפט שלנו, במקום המחשב שתחזיק חתול, ופשוט מריצים ונראה איך הוא יודע להתמודד עם מה שביקשתי. אז כרגע בדקנו את, כן, מבית גוגל, ננו בננה, ובדקנו את ChatGPT שהוא עשה עבודה יחסית באמת טובה, ובואו נראה איך כאן מסוגלת להתמודד איתו. אז קודם כל הוא לא החליף לי, הוא לא שינה לי מחשב, הוא השאיר את המחשב, ופשוט הוסיף לי חתול עם כל מיני וריאציות של המחשב, וגם חתך לי את הפנים, וגם רואים שזה לא לגמרי הפנים שלי, ופשוט לא. כן, אז כמובן, בואו נראה מה עוד אפשר לעשות. תוסיף לתמונה רקע של גן חיות. מעולה, בואו נראה איך הוא יוסיף לנו את הגן חיות. כמו שאמרת לכם, הוא חושב הרבה יותר מהר מאשר ש-ChatGPT עושה. אנחנו במקביל נעשה לו לתמונה האחרונה, אוסף רקע של גן חיות. קודם כל, לפעמים קורה מצב שאנחנו מבקשים משהו והוא לא יודע להתייחס לתמונה האחרונה. אם הוא לא יודע להתייחס לתמונה האחרונה, פשוט תורידו את התמונה, תעלו אותו שוב פעם, ואז תוכלו להשתמש בה. קורה, ולפעמים אפילו התוצאה טובה יותר, אבל אנחנו מנסים להמשיך את השתלשלות התמונות שלנו. אוקיי? קודם כל, פה נחמד. יש לנו פה, שימו לב כמה מהר זה עשה,
ופה אם אני חושב, הוא עדיין חושב וחושב וחושב, ייקח לו איזה פי 2, פי 3 זמן חשיבה ממה שננו בננו עושה. אז קודם כל, נהדר. בואו נראה מה עוד אפשר לעשות. אז מה יש לנו שם ברקע? פחות מבינים, יש לנו ברקע אנשים, אולי אני רוצה להסיר את האנשים. יש ברקע אנשים. אני רוצה להסיר אותם. מעולה. זאת אומרת, אנחנו מתחילים להיכנס לעריכת תמונה כבר קיימת. זאת אומרת שכבר לא רק הכנסתי חתול, לא רק שיניתי את הרקע, אלא גם באתי ואמרתי לו, מגניב, אמרתי לו, תקשיב, יש פה אנשים, מפריעים לי אנשים. אני כזה רואה את הבקשות האלה בפייסבוק. יש פה תמונה, יש פה אנשים ברקע, תסירו אותם. יש פה זה, תסירו אותם. יש לי פה איזה חדשקון על הפנים, תסירו בבקשה אותם, אני ממש רוצה את התמונה. אז הנה, לא צריך לבקש מאף אחד. אתם יכולים לעשות את זה לבד, בפרומפט, ודרך אגב, אני בג'ימיני חינמי, כן? כל מה שאני עושה פה, זה לא בתשלום, זה בחינמי, כמובן שיש הגבלה, אבל תראו את המשחק הזה, בהחלט יש פה על מה לדבר. בואו נעשה תמונה של, נשים אותי, בואו נשחק קצת אולי עם השיער שלי, בואו ננסה, החלום בילדות שלי היה שיער מטולטל, וכנראה שזה מה שאני הולכת לעשות, אחלף את השיער בטלטלים. אוקיי, בואו נראה, אחלף את השיער בטלטלים, ונראה איך הוא, בואו נחשוב, נראה, תראו, פה לגמרי הוא שינה אותי, זה כבר לא אני, זו ממש לא אני. אם פה הוא ממש ניסה, ה-ChatGPT, לשמור על הפנים שלי, קצת ככה, הוסיף לי כמה קילו ממזר שכמותך, אבל פה הוא החליט שזהו, נמאס לו, אין לו סבלנות. אז פה הוא לא שימר לי על הפנים שלי, תראו עם ג'ימיני, לאורך הדרך, אני אותה אני. אני פה, אותם פנים פה, וגם שמשנה את הרקע אני פה, וגם טלטלים. טוב, זה פחות מתאים לי. אבל בהחלט עבודה טובה, כמה שזה פחות מתאים לי. גם פה יש טיפונת, אולי שינוי, אולי זה בגלל הטלטלים, אבל בהחלט לא שינוי כזה גדול. אנחנו נוריד אותו, נראה את זה ככה במצגת, אחד ליד השני. לא, פנים הם לגמרי אותם פנים, ממש, רק הטלטלים בהחלט לא עושים לי טוב. אז אנחנו נוותר עליהם, ותראו כמה מגניב הוא שמר על תווי הפנים שלי פה, הוא פשוט אמר, זהו, מספיק. אם אני עכשיו מבקש לנו גם טלטלים, הוא יגיד לי, די, בסטה, סגרנו עסק. אז בהחלט ChatGPT לא יודע בכלל להתמודד את מה שביקשתי, וג'ימיני, כן, וננו בננה, זה המומחיות שלו. ממש לשמור על התווי פנים שלנו. בואו ניקח את התמונה המקורית, נגיד ויש לי יום הולדת היום, אז אני רוצה להחליף לסמלה אדומה, ומחזיקה בלוני יום הולדת. בואו נראה מה הוא יצליח לעשות עם הבקשה הזאת. גם להחליף סמלה לסמלה אדומה, וגם להחזיק בלוני יום הולדת. דרך אגב, עם בינה מלאכותית עדיף לבקש דבר, אם אתם ביקשתם כמה דברים, והוא לא לגמרי ישם את מה שרציתם, תמיד אפשר לפרק את זה לגורמים, לבקש פעם סמלה אדומה, פעם בלונים, ופה הוא בהחלט התמודד עם זה, ובאמת, שימו לב, הוא ממשיך לשמר את תווי הפנים שלי, שזה באמת מדהים, אף כלי לא עושה את זה, ופה הוא באמת מנסה לשמור כמה שיותר. מהיום אפשר ליצור כל דבר שתרצו, באמת בנגיעה בפרומפט אחד, לא צריך יותר מזה. אז ראינו כמה כיף באמת לערוך תמונות, אבל הפלטפורמה הזאת, הננו בננו, זה לא רק לעריכת תמונות, זה גם ליצירת תמונות. אני מניחה שזה ברור לנו, אבל אם זה לא ברור לנו, אנחנו עכשיו נבדוק את זה. אז בואו נייצר איזשהו פרומפט. בואו נראה איך הוא יצליח גם לשים אותי, וגם לטייל בחוף הים, וגם ליצור תמונה של חוף הים. מגניב. אפילו שם אותי. הנה, עם הסמלה האדומה שלי, עם בלונים, בחוף הים, זה כל כך אותנטי, באמת, הצבעוניות, הכל, ובטוח אפשר למצוא עוד שיטות מגניבות ודברים מגניבים שאפשר ליצור עם ננו בננה הזה והמדליק. כאן נסיים לבינתיים, אני אלכסנדר וקסלר, ובאמת
כמה כיף וקל לעצב עם הטכנולוגיות המגניבות שיש לנו. באמת, כל אחד יכול. נסו, זה כיף אדיר. ביי לבינתיים.